בטרקר מפתחת פתרונות לניהול מטפלים וכוחות עזר. המוצרים של בטרקר ידועים בעיצוב ברמה גבוהה, ממשק משתמש פשוט וקל, חוויית משתמש נהדרת, והם מגיעים ב4 שפות. המטפלים עובדים עם אפליקציה פשוטה, בה הם רואים את תוכנית העבודה שלהם לכל משמרת, את ההפקדות ואת תוכנית הטיפול המלאה של כל מטופל במחלקה. בטרקר מתממשקת לתוכנות התיק הרפואי הקיימות בשוק, חוסכת זמן החיות, מאפשרת טיפול מותאם אישית ומנהלת את כלל המשימות במחלקה. אנחנו השתמשנו בקלסרים והמטפלים היו צריכים לסמן שם את כל העבודה, מה שעשו, אז הרבה ניירת היה לנו. היום זה מכשיר אחד קטן וכל הדברים בפנים בתוך המכשיר. תוכנה קלה לגמרי. התוכנה משפרת את יכולת המעקב אחרי המטופלים. זה עובד נפלא. אני יכול לבדוק אם אכן עשו את כל הרישומים כבר אפילו מהבית. התוכנה מאוד משפרת מעקב של הטיפול. מאוד ידידותית למשתמשים, היא מאוד נוחה, מאוד פשוטה. שמחה שבטרקר נכנסה אלינו ואני מקווה שזה רק ההתחלה. הארגונים הטובים בארץ עובדים עם בטרקר. מה איתכם?